והיום אנחנו נשמע את הרצאתו של ערן הדס, שבעצם תיקח את הדיון שלנו של קולנוע ואומנויות אחרות לעולמות אחרים, ממוחשבים של בינה מלאכותית, כל מה שקשור לזה. אני רוצה, כן, קודם כל כמה מילים על ערן. כן, ערן הדס הוא יוצר דיגיטלי שעוסק בחיבור בין ספרות לבין טכנולוגיה. הוא נמנה עם מקימי מסלול מדיה דיגיטלית בפקולטה לאומנויות, ומרצה במסלול מאז הקמתו. הוא מגיע מרקע של מדעי המחשב, שימש פיתוח וניהול רבים בתעשיית ההייטק, והוא משמש עמית מחקר במעבדה לקבלת החלטות ממוחשבת באוניברסיטת רייכמן. בצד היצירתי, כשני עשורים לפני צ'אט ג'י-פי-טי, החל הדס בכתיבת שירה באמצעות אלגוריתמים, ומחברם של 9 ספרי שירה, מול שותף בהוצאת הספרים ברחש, בין שיתופי הפעולה שלו, רובוטית שמעיינת אנשים, איך זה להיות אנושי, תוכנה שכותבת שירה על סמך קריאת גלי המוח, מה שאולי לא כך תקף לכמה מהפוליטיקאים שלנו, זה אבל אני אומר, זה לא הוא אמר, ועוצר אלגוריתמי של יצירות אומנות. ערן היה אמן אורח במכון הטכנולוגי של קליפורניה בשנת 2017, ובמכון ויצמן למדע ב-2020, ויצירותיו הוצגו במוזיאונים וגלריות בארץ ובעולם. עכשיו, ערן, בבקשה ובשמחה. הולך עשה. אז תודה רבה לשמוליק, ותודה לפקולטה שהזמינה אותי לדבר, ואני שמח להיות פה ולדבר איתכם על נושאים שעשויים לראות כמו מדע בדיוני, אבל אני מדבר איתכם על דברים שקורים בעצימות כזו או אחרת, ואני סתם רוצה לפתוח ולשאול את האנשים פה, גם האנשים בצ'אט יכולים לענות, לא בטוח שאני אראה, האנשים בזום, כמה אנשים כאן שמעו על צ'אט ג'י-פי-טי? בסך הכל, כמעט כולם. כמה אנשים שמעו על המטאברס? קצת פחות, אבל יש, ואנחנו נדבר על המטאברס. ברקע שלי אני אסביר מה זה כל דבר, ותנו לי להיכנס לעניינים, אבל אני אתן לכם לשאול שאלות בסוף. והמטרה היא שנבין לאיזה כיוון העולם הולך, וכשאני אומר העולם, אני מתכוון גם לעולם הקולנוע, כי אנחנו יוצאים מתוך הקולנוע לעולם, אבל זה יהיה ביותר ממשמעות אחת. אז יותר את ההרצאה היא מטאברס, חיים בסרט או במשחק מחשב. אז קודם כל, רק כדי להסביר, אני נמצא במה שנקרא המסלול למדיה דיגיטלית, שהוא שייך או מסופח לבית הספר לקולנוע, אז זאת נקודת ההתחלה. מה זה אומר מדיה דיגיטלית? אז אני אראה לכם תכף סרטון שמסביר על המסלול, אבל בגדול בקולנוע הסיפורים הם סיפורים חזותיים, רואים דמויות נעות על המסך בסרט או בסדרת טלוויזיה, ויש איזשהו רצף של פריימים אחד אחרי השני, ובמדיה דיגיטלית, באותו דבר, הסיפורים הם דיגיטליים ויש פריימים, אבל הסיפורים האלה הם גם אינטראקטיביים. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשפיע על מה שקורה, או שאנחנו משתמשים במציאות מדומה בערכות האלה, או כל מיני סיפורים מהסוג הזה, שהם עדיין, הרעיון הוא לספר סיפור, אבל המדיום הוא מרחיב את הקולנוע למקומות שאנחנו נטמעים בהם יותר, נשאבים אליהם יותר, או הערכות מציאות מדומה, או שאנחנו משפיעים על העלילה באיזושהי דרך אינטראקטיבית. בואו נראה סרט. Thank you.
אז זה המקום שבו אני מלמד, והפרויקטים שראיתם שהם החלקים הקטנים זה מתוך עבודות של סטודנטים בתוך המסלול. ועכשיו, כפי שהוצג בהתחלה, אני רוצה להראות לכם שני פרויקטים שלי. הפרויקט הראשון שאני רוצה להראות קטע ממנו, כי הוא קשור לקולנוע, זה פרויקט שעשיתי בשיתוף פעולה עם מעיין שלף וגל אשל, לפני 10 שנים, והוא נקרא פרנקי הרובוטית הדוקומנטריסטית. זה אחד הפרויקטים הראשונים שבהם סרט דוקומנטרי נוצר לא על ידי בני אדם, אלא על ידי רובוטית. אתם נכנסים אליה למשרד, והיא רובוטית, אז היא מדברת אליכם, היא מזהה שנכנסתם, ואז היא אומרת, אני רובוטית, אני לא בן אדם, אני לא יודעת מה זה אומר להיות אנושי, אבל אולי אתם יכולים לספר לי. אז אתם צריכים להסביר לה מה זה להיות אנושי, אם אתם יודעים את התשובה, ואתם לתשובות שלכם, היא שואלת את השאלה הבאה. הסרט, יצרנו מזה סרט בסופו של דבר, והוא נערך כדי בני אנוש, אבל הדימוי והתסריט, השאלות שהיא שואלת, היא שואלת בעצמה. נראה קטע קצר. Hi, I am Frankie. I am a robot, and I am trying to figure out what it means to be human. Can you tell me about yourself? I'm Rana. I'm a human. I'm a woman. And I would love to be part robot. What's it like to be human? It's actually pretty tough. But I don't know what the other possibilities are, so it's hard to compare. What makes someone or something human? If they can think for themselves without having someone printing their thoughts in them. What does it mean to have a personality? A personality is a set of rules you live by. Something like you, like a program, only with much more variety and more shades of gray. אז היה פרויקט אחד, וזה מראה שיש קשר בין רובוטים לבין קולנוע. אנחנו יודעים שבארצות הברית התחילה שביתת הסריטאים עכשיו, כי פוחדים ש-GPT והבינה המלאכותית החדשה תגנוב להם את הפרנסה. אסרו על התסריטאים להשתמש ב-GPT, זאת הערה טובה, נושא לדיון שלם. אז אני רוצה להראות לכם פרויקט שאני השתתפתי בו, למעשה אני יצרתי את התוכנה שמייצרת טקסט, וזה רלוונטי לחודש הזה של האירוויזיון. בשנת 2019 האירוויזיון היה בתל אביב, וצוות שמכונה Sweaty Machines התכנס כדי ליצור שיר וקליפ בינה מלאכותית, שמבוסס על שירי אירוויזיון מהעבר, לקח את כל השירים, והתוכנה יצרה שיר חדש. עכשיו, שירי אירוויזיון, אני שמעתי איזושהי כתבה שאומרים שמי שקורא את המילים שלהם חושב שהם בעצמם נוצרו על ידי בינה מלאכותית, לכן זה היה מעניין ברמה היצירתית לייצר דבר כזה, שהוא לא סי ספרותי, אבל הוא מעניין בפני עצמו. אז אני אראה לכם קטע מתוך שיר, Blue Jeans and Bloody Tears, בזמנו הוא היה יחסית חדשני, היום GPT עושה את זה בקלות, אבל זה היה ויראלי, וביוטיוב יש לו מעל 7 מיליון צפיות, ויצאו לו גרסאות קריוקי וכל מיני דברים כאלה, וכמובן שמתארח בו יזהר כהן. Forever. Blue jeans
וב-2019, אני רק יצרתי את התוכנה שיצרה את הטקסט. הכל יחסי, כן. אז בקיצור, כמו שהראיתי בשתי הדוגמאות, המחשבים נכנסים לתוך העולם היצירתי שלנו, ואולי אנחנו צריכים להיכנס לתוך העולם היצירתי שלהם, אבל הנושא הזה של המטאברס הוא התחיל לפני משהו כמו שנה וחצי, תכף אני אראה לכם בדיוק מתי, ועל זה אני הולך לדבר, ואני מתעסק בזה, ועצרתי יחד עם דינה לוי את הארוחה, וזה, לוויינט היה, הייתה סדרת כתבות על הסכנות של המטאברס וכו'. וקודם כל נתחיל במה זה מטאברס. אז יש הגדרה במילון אוקספורד, שהיא הגדרה מתחום המדע הבדיוני והמחשוב. המטאברס הוא סביבה שנוצרה על ידי מחשב, שבתוכה משתמשים יכולים לקיים אינטראקציה זה עם זה ועם סביבתם. עולם וירטואלי, או סייבר ספייס, מילה נרדפת. בעצם, מה זה העולם הווירטואלי הזה? ואיך הוא קשור אלינו? האם אנחנו כבר בעולם הווירטואלי? יכול להיות שבקורונה חווינו את העולם הווירטואלי דרך הזום, בסדר פסח של שנת 2020, כולנו חווינו את זה שהיינו יחד עם משפחות, אבל לא היינו איתם בעולם הפיזי, היינו באיזשהו עולם וירטואלי, אבל עדיין היינו בעולם הפיזי שלנו, ורק ראינו ייצוג שלהם על מסך, כאילו אנחנו רואים אותם בסרט. אבל המטאברס זה מעבר לזה. אז הרעיון הזה של עולם וירטואלי, הוא היה קיים, אבל הוא היה קיים בעיקר בסרטי מדע בדיוני, או במשחקי מחשב, או דברים כאלה, ואני חושב שהתופעה התרבותית שעיצבה אותו, זה סרט של סטיבן ספילברג, שקרא Ready Player One, שהוא לא היה כל כך פופולרי יצא, ב-7 שנים או משהו כזה, אבל בואו תראו מה יש שם, ופחות או יותר זה החזון. My name is Wade Watts. My dad picked that name because it sounded like a superhero's alter ego, like Peter Parker or Bruce Banner. But he died when I was a kid, my mom too. And I ended up here. Sitting here in my tiny corner of nowhere. There's nowhere left to go. Nowhere. Except the Oasis. A whole virtual universe. Let me take you on a trip around the world and back. People come to the Oasis for all the things they can do. And you won't have to wait to sit still. But they stay because of all the things they can be. Can you feel this? Let me show you the world. Yeah. It's the only place that feels like I mean anything. The Oasis was the brainchild of James Halliday. Hello. If you're watching this, I'm dead. I created a hidden object, an Easter egg. The first person to find the egg will inherit $500 billion. כן, אז בעצם הסרט הוא סרט על דבר שקורה בתוך המקום שקוראים לו Oasis, אבל הרעיון הוא שהעולם הפיזי שלנו הוא הולך לכיוונים לא כל כך טובים, אין כסף לקנות דירות, מרכזי הערים ננטשים, העולם הפיזי הוא לא כל כך טוב, יוקר מחיה, אבל יש עולם וירטואלי, אם הטכנולוגיה תאפשר את זה, אז כולנו נוכל לחיות בניו יורק, שהבניינים החליפו את הסדר למשהו עוד יותר יפה, ואפשר לייצר את הפנטזיות שלנו בתוך העולם הזה, אז אם זה אפשרי, למה להתעסק בנדלן הפיזי? ובעצם המילה מטאברס היא לא לקוחה מהסרט הזה, היא לקוחה מתוך רומן מדע בדיוני של ניל סטיבנסון בשם סנואו קראש משנת 1992, אבל העולם שהוא מתאר הוא עולם מאוד דומה לעולם שמתואר בסרט של ספילברג, והרעיון שלו זה שהוא אימרסיבי. אימרסיבי זה אומר שברגע שאני שם את זה, אני נשאב לתוכו. מרגיש כאילו זה העולם האמיתי. כרגע הטכנולוגיה לא בדיוק שם, אבל היא מתקרבת לשם, והשאלה היא מתי נוכל לשים משהו על העיניים שלנו ולהגיד,
אנחנו בעולם הפנטזיה. זאת שאלה טובה. השאלה היא האם העולם הזה בכלל צריך להיות ריאליסטי, דווקא סוריאליסטי, להיראות כמו העולם המציאותי או לייצור פנטזיה וכו'. אבל זה החזון שחברת פייסבוק החליטה לקדם עבור כולנו. ב-28 באוקטובר 2021, יום רגיל לחלוטין, פתאום יש שידור חי בכל הפלטפורמות הדיגיטליות, זה לא הופיע במהדורות החדשות, אבל כל העולם ראה את זה. שידור חי של מנכ"ל פייסבוק. זה התחיל ככה. It is time for us to adopt a new company brand to encompass everything that we do. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Our mission remains the same. It's still about bringing people together. Our apps and their brands, they're not changing either. And we are still the company that designs technology around people. Hey, and welcome to Connect. Today, we're going to talk about the metaverse, starting with the most important experience of all, connecting with people. Imagine you put on your glasses or headset and you're instantly in your home space. It has parts of your physical home recreated virtually, it has things that are only possible virtually, and it has an incredibly inspiring view of whatever you find most beautiful. Hey, are you coming? Yeah, just gotta find something to wear. All right, perfect. Boy. Oh, hey, Mark. Hey, what's going on? Hey, Mark. What's up, Mark? Whoa, we're floating in space? Uh-huh. Who made this place? It's awesome. Right? It's from a crater I met in LA. This place is amazing. כן, אז יום אחד, מרק צוקרברג, מנכ"ל פייסבוק דאז, עולה לשידור ואומר, יש לי הודעה חדשה, טוב שהתחברתם. אנחנו לא פייסבוק יותר, אנחנו מטא. למה אנחנו מטא? כי אנחנו כבר לא מתעסקים בדבר הזה שגוללים עם ההודעות של חברים שלכם והתמונות שלהם. לא, אנחנו מייצרים דבר חדש, מרחב חדש שנקרא מטאברס, ואז פתאום אתם רואים אותו עובר לעולם בדיוני, בוחר אבטאר, שזה מעין דמות שהיא תייצג אותו. חלק מהאנשים בוחרים דמות שנראית כמותם בדיוק, אבל חלק מהאנשים בוחרים דברים לא אנושיים או דברים כאלה, ופתאום הם יכולים לרחף בחלל, לעשות פגישות וכל מיני דברים מהסוג הזה. התמונה הזאת היא תמונה שאני ממש אוהב, שמטה פרסמו תמונת יחסי ציבור, וצוקרברג אומר, עוד 10 שנים אנחנו הולכים להביא את העולם לשם. עכשיו מדובר בפייסבוק, אחת החברות הכי חזקות בעולם, אם הם דוחפים לשם, כל התעשייה מיישרת כיוון, ופתאום כולם מתחילים להתעסק בדבר הזה. אבל לפייסבוק יש חזון מאוד ספציפי, מראה לכם את התמונה הזאת, וכבר אפשר לראות איך פייסבוק רואים את העניין הזה. אתם רואים, יש כאן 3 אנשים, שעושה רושם שבצד שמאל יש גבר לבן עם חולצה קצרה, חולצת הוואי קצרה, שמה התפקיד שלו לדעתכם? יש לו סטריאוטיפ של תוכניתן, כי יש לו שני מסכי מחשב, עם משהו שנראה כמו תוכנה או משהו כזה, ויש לו את הבקרים של המציאות המדומה. הוא עם משקפיים רגילים, כי הוא גיק מחשבים כזה. יש את הבחורה האסיאתית והבחורה השחורה, שאיזה בגדים יש להם? בגדים ארוכים. מי שמכיר קצת את אמריקה יכול להבין שהוא, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בקליפורניה, כנראה בסן פרנסיסקו, כי הגברים הלבנים של עמק הסיליקון, הם בונים עבורנו את העולם, כי הם ראו את האור, והם כל כך טובים שהם רוצים לחלוק איתנו את התובנות שלהם. ולעומת זאת, האישה השחורה שהיא במרכז, והאישה האסיאתית, הם במזג אוויר לא כל כך טוב, הם בחלקים אחרים של ארצות הברית,
אפשר לדמיין את המפה, שהבחורה האסיאטית היא אולי בחוף המזרחי, ובחורה השחורה היא בדרום, כי זה אולי מתאים לאיזשהו סטריאוטיפ אמריקאי, אולי סתם במקרה יצא ככה, אי אפשר לדעת, אולי דווקא תוכניתנית שחורה היא זאת שבנתה את החזון וכו', ובמקרה הם התלבשו הפוך, אבל ככה נראה החזון של פייסבוק, והוא חזון שיש בו היררכיה, כן? הגבר הלבן עם מזג האוויר הטוב, והנדלן הטוב, והכסף הטוב בונה את העולם עבור שאר המעמדות, וזאת הבעיה הגדולה הראשונה במטאברס, שהוא לא נבנה בתור עולם חופשי, אלא הוא נבנה בתור איזשהו נדלן שחברה מסחרית גדולה כמו פייסבוק, שפרוויחה כסף מזה שאנחנו משתמשים בנדלן שלה, החברה הזאת רוצה לעבור ממשאבים פיזיים, בנוסף לזה גם למשאבים בעולם הווירטואלי. ככה נראה המטאברס, והחזון של צוקרברג באמת שינה את התעשייה, והמון אנשים וחברות עברו לעבוד בזה, אבל בחודשים האחרונים, בעיקר בעקבות ChatGPT, יש איזושהי ירידה בחזון הזה, ואנשים אומרים, זה לא קרה עד עכשיו, ואולי זה גם לא יקרה, ובאחד הנאומים האחרונים של צוקרברג עצמו, הוא אמר שהחזון של פייסבוק לטווח הקרוב, זה להכניס את הבינה המלאכותית לכל המוצרים, ובכלל הוא הזכיר את המטאברס, אבל מטא, שעבר פייסבוק, הוציאו הודעה ב-19 בדצמבר 2022, שהכותרת שלה היא, מדוע אנחנו עדיין מאמינים בעתיד? שבעצם המאמר הזה אומר, המטאברס לא מת, אנחנו עדיין מפתחים אותו, וזה הולך לקרות, אולי לא בקצב שרצינו, אבל אנחנו עדיין דוחפים את העניין הזה. אז כרגע לא ברור אם חזון ה-10 השנים שאחריהן אנחנו נהיה בתוך עולם וירטואלי לגמרי, החזון הזה, האם הוא הולך לקרות? כנראה שהוא לא הולך לקרות, אבל התעשייה בהחלט כבר התקדמה לשם, והיא תמשיך להתקדם, לא ברור אם הטכנולוגיה בשלה וכו', אבל לא בטוח גם שפייסבוק היא זו שתוביל את המהפכה הזאת. למה ללכת לדבר שנראה כמו משחק מחשב, ולגרום לכולנו לחיות את החיים שלנו בתוך משחק מחשב? האם כדי שנגשים את הפנטזיות שלנו? אולי, אבל בזמן הקורונה היה זמן לחברות להעריך את שווי שוק הבידור העולמי, ומתברר שתעשיית משחקי המחשב היא אמצעי הבידור הפופולרי ביותר, ובעל שווי השוק הגדול ביותר, היא שווה הרבה יותר מתעשיית הסרטים ותעשיית המוזיקה גם יחד, אם אתם מכירים בנות ובני נוער בקורונה, הם פשוט הגדילו את תעשיית המשחקים עוד יותר, עכשיו זה מתחיל לרדת, אבל זה קצת מזכיר את מה שקרה עם קריאת ספרים, לצערי, כן, אני מול, אני עוסק בספרות, ויש כל מיני סקרים, החל מלפני 15 שנה, ש... רוב האוכלוסייה כבר לא קוראת ספרים, במיוחד כשמדובר בגברים, או בנשים שנולדו החל משנת 1966. נשים שנולדו לפני זה עדיין קוראות ויכולות להחזיק את השוק כרגע, אבל שוק הספרים נמצא בירידה, ואם מנסים לחשוב מה קרה בשנת 1966, לא קרה כלום, מדדו פשוט עד 65, אבל אותם גברים, גם אותן נשים שנולדו מאז, הם גדלו כבר לתוך עולם בשנות ה-70 שהייתה בו טלוויזיה. ומרגע שהייתה טלוויזיה, הספרים פחות אטרקטיביים. אם תשאלו צעירים לגבי צפייה בקולנוע, גם כאן יש איזשהו משבר שהוא התחיל לפני הקורונה. אני ביליתי זמן מה בלוס אנג'לס, שזאת בירת הקולנוע, הוליווד, וגם שם בתי הקולנוע היו די ריקים. הירידה נובעת... משירותי הסטרימינג, מסדרות בטלוויזיה, אבל הנתון הזה אומר, בטח יהיו כאלה שהתווכחו עליו, אבל הנתונים מתחרים נותנים תמונה דומה, שמשחקי המחשב תפסו הרבה מהפוקוס. עכשיו, עבור בן אדם בגילי, כשאני חושב על משחקי מחשב, יש לי איזושהי דעה קדומה, שמדובר בילדים שיורים אחד בשני,
בעולם וירטואלי, אבל זה א', לא חייב להיות ככה, וב', זה באמת לא רק ככה, זה לא רק פורטנייט, יש הרבה משחקים שהם סיפורים, שלמעשה אפשר לטשטש את הגבול בין קולנוע לבין משחק מחשב, יש גם, יש קורסים אפילו בבית הספר לקולנוע של גל רז, שהוא מדבר על הדברים האלה, אז זה לא, לא כל כך חד משמעי, ומשחקים זה לא, אולי לא מה שאנשים בגילי ומעלה מדמיינים, אלא זו צורת בידור שיש בה גם תרבות וגם עומק הצעירים אוהבים. ובכל הגילאים, מי שרוצה לצאת נגד הנתון הזה, מה שהוא אומר, זה שחלק גדול מתעשיית המשחקים, קרוב ל-60%, אני חושב, זה משחקי מובייל. זאת אומרת, משחקים שמשחקים בטלפון הנייד, או כל מיני משחקים כאלה של קלפים, או דברים כאלה, בטוח שזה, עניתי על השאלה, בקיצור, אבל עדיין, גם אם לוקחים רק 40% מזה, זה עדיין דבר הכי פופולרי, אבל בכל מקרה, מרגע שפייסבוק מטה, הכריזו על המטה-ורס, פתאום המון תחומים קיבלו דחיפה מאוד גדולה, קיבלו הרבה השקעות, ופתאום אנחנו מדברים על מרחבים תלת מימדיים שאנחנו מסתובבים בהם, על מציאות מדומה, מציאות רבודה. מציאות רבודה זה כשאנחנו רואים את העולם האמיתי ובתוכו יש אובייקטים וירטואליים. מציאות מדומה זה שאנחנו שמים וכל העולם הוא אידיוני. אנחנו מדברים על ייצוג אנושי באמצעות אבטרים, כמו שצוקרברג בחר את הדמות שהכי דומה לו. אנחנו מדברים על דמויות, ואני אראה לכם לקראת הסוף דברים כאלה, דמויות מבוססות על בינה מלאכותית, זאת אומרת, אנחנו נמצאים באיזשהו חדר ומדברים עם מישהו, שאנחנו חושבים שזה מישהו אחר שיתחבר לאפליקציה, אבל למעשה לא, זה לא מישהו או מישהי, זה בינה מלאכותית, בוט מדבר איתנו, זה ילך ויגדל. יש את הרעיון של גילום גוף, אנחנו בתוך גוף אחר, יש הרבה פרויקטים אמנותיים, אישה בגוף של גבר, גבר בגוף של אישה, ילד בגוף של אדם מבוגר, מבוגר בגוף של ילד וכו' וכו'. אנחנו מדברים על סביבות של ריבוי משתתפות ומשתתפים, אם יש לכם ילדים בגילאי בית ספר ואתם חושבים שהם לא נפגשים עם חברים, אז הם כן נפגשים עם חברים רק בפורטנייט. אנחנו מדברים על תוכן שמי שמשתתף בתוך העולם הזה יוצר בעצמו, ואנחנו גם מדברים על כלכלה. אז אני אעשה לכם איזושהי סקירה מהירה של כל הדברים האלה, בסחרר, אבל הדברים האלה קורים. מה שאני מראה זה לא משהו מעתיד, אלא משהו מהשלוש, ארבע שנים האחרונות. אז VR chat, כמה אנשים שקוראים לדבר הזה, זו תוכנה יחסית פופולרית, שבה אנשים מתחברים עם ערכות ה-VR, ונכנסים לעולם כזה. VR chat הזה. Diamonds look fake. Your words are sinking. Die in my chest. What are you thinking? In the top-rated VR app. Play games together. Explore hundreds of thousands of player-created rooms. Then build your own. Cross-play with PS4 and PC. No headset required. Show off your style and join the fun for free. אז זה There's room for everyone.
אז קודם הראיתי את VRChat ועכשיו את RecRoom, פלטפורמה מתחרה. ב-VRChat הרעיון הוא שנכנסים ב-VR, ב-RecRoom זה יותר מבוסס על משחקים, בואו תתחברו ותתחילו לשחק אחד עם השני, לא חייבים VR, אבל פשוט יש הרבה פלטפורמות כאלה, אלה שתיים מאוד פופולריות, אבל איפה כל הילדים נמצאים? בטיקטוק לא בטוח שכולם נמצאים, אבל כשהם באים לשחק, כולם נמצאים בפורטנייט. עכשיו, פורטנייט זה כולם משחק מחשב, כן? זה לא רשת חברתית, בכאורה. למעשה זה כן. וכדי להוכיח לכם את זה, אני אראה לכם הופעה שהיו לה מיליוני צפיות, של זמר שכולכם מכירים כמוני, טראביס סקוט, אבל זה של הצעירים, אבל הוא מאוד פופולרי, מתברר. והוא עשה הופעה בפורטנייט. בקיצור, מה שקורה זה שהילדים נכנסים לפורטנייט, הם באים לשחק, אבל במקום לראות אחד בשני, הם מגיעים להופעה, ומקבלים את האבטרים האלה, ובאיזשהו שלב מבקשים, התוכנה מבקשת להשתלט להם על האבטרים, ואז הם מתחילים לעוף, והם עפים להופעים של טראביס סקוט, האליל שלהם, תלג קצת, וחוויה מפוארת, הנה, הם מתחילים לעוף. ובעל זה, האם אתם פעם הייתם בקונצרט שבו עפתם בחלל והיו זיקוקים ופיצוצים ודברים כאלה? אז כמה לא, אם אפשר, כן? בטוח שזה רוחם של כולם. אז למעשה, מעבר לפלטפורמות היהודיות, VRChat וכל הדברים האלה, יש פשוט משחקים שיש להם המון משתמשים כמו פורטנייט או כל מיני תוכנות אחרות, וכולם נכנסים לעניין הזה של המטאברס. אז זה כבר לא רק פייסבוק או מטא, אלא כולם רוצים איזשהו נתח מהעניין. אז יש חשש שאנשים יתקעו בתוך עולם ה-VR ל-12 שעות או יותר. אני ראיתי, כשהכנתי את ההרצאה הזאת, רציתי לפתוח את זה בקינה על מצב הספרות, אז בדקתי כמה זמן אמריקאי ממוצע מבלה בקריאת ספרים, אז 7 דקות ביום, יחסית הרבה, אבל הרבה מזה זה על התנך. לעומת זאת, בטלוויזיה יש ירידה מסוימת, אבל זה היה משהו כמו 4 שעות, שזה נראה לי המון, אבל אני לא חושב שהם כל הזמן, 4 שעות הטלוויזיה פתוחה, אבל לא יודע, בממוצע. בקיצור, להתקע על VR 12 שעות, זה דבר שלא יכול לקרות עכשיו, כי אחרי 20 דקות עם הדבר הזה, כאב ראש, ויש כל מיני עניינים שם, שיש דבר שנקרא וקשן, יש פער בין העולם המציאותי לעולם הווירטואלי, וזה עושה בחילה. אבל לי היו סטודנטים שהם עשו טריק, כל מטר במציאות, במקום לעשות אותו מטר בעולם הווירטואלי, בנו חדר גדול, שכל צד במציאות של מטר, הוא עושה 2.5 מטר בעולם הווירטואלי. עכשיו, שיחקו בזה בהדרגה, אז מרגישים משהו מוזר, אבל לא יכולתי לשים את העין על הדבר הזה, אבל אחרי 20 דקות, חטפתי כזאת תחילה, ואני בן אדם שמתעסק עם זה שנים, אז פשוט ה-VR הוא, פשוט המדומה, היא עוד לא בשלה להחזיק שם הרבה זמן. צעירים הם יכולים, זה עדיין קשה, אבל לי הייתה תערוכה של עבודות VR, והמבוגרים היה להם קשה, אבל ילדים שבאו, פשוט הם נולדו לתוך זה, הם חיים את זה אינטואיטיבית, ולא מתוך למידה שמסבירים להם, אז זה משהו אחר. נצטרך לחיות ולראות, אולי עוד 10 שנים כולנו נהיה שם. גם עם גוגל זה התחיל, זה לא היה לכולם. בכל מקרה, מה שהראיתי, זה כל מיני דברים שנראה, שלוקח המון זמן לבנות אותם, כי צריך המון תוכניתנים ומעצבים גרפים והמון אנשים, זה תעשייה, זה לא משהו טריוויאלי לייצר, והתעשייה הזאת היא מושתתת על דבר שנקרא מנוע משחקים. היא מתעשיית המשחקים, כי יש חברות שמייצרות המון המון משחקים, כי זה מה שהולך. אז הם בנו תוכנות שכבר עושות את רוב העבודה עבורנו, ואנחנו רק עושים את הדברים הספציפיים לחוויה שלנו או למשחק שלנו. וגם כאן, במסלול מדיה דיגיטלית, אנחנו בעיקר מלמדים מנוע משחקים שנקרא יוניטי,
גם אם ראיתם חלק מהדברים שהראיתי, ה-VR chat וכולי, הם מבוססים על מנוע יוניטי, יש גם מנוע שנקרא Unreal, והם השניים הפופולריים ביותר, והם כבר עושים לנו את רוב העבודה, זאת אומרת, המון עבודה של תוכניתנים, שכביכול עולה המון כסף ודורשת המון כוח אדם, הדברים האלה כבר יוצרים. אז אני רוצה להראות לכם מה החבר'ה האלה עושים ביוניטי. אז הם כל הזמן מנסים להראות כאילו החוויה שלהם היא סינמטית. אז הנה דוגמה לדמו של יוניטי שהוא קולנועי. This is the place. It doesn't look like much. Go take a look. זה לא מצולם, הכל זה אנימציה במרכאות. מה שראינו, הדבר המעניין זה שזה לא מצולם בכלל, זה הכל מה שנקרא גרפיקה ממוחשבת. זאת אומרת, המחשב מייצר כל פריים, גם כל פיקסל בכל פריים, ומה שזה אומר זה שבניגוד לסרט, שיש לנו סרט, כאן אנחנו יכולים לייצר חוויה שמשתנה בהתאם לאיפה שאנחנו עומדים, או מה שאנחנו עושים. למעין משחק מחשב כזה. החוויה יכולה להשתנות בהתאם לנו, לרצונות שלנו, או לחוקים שמי שמייצר את החוויה קובע. אז יש בזה עושר אינטראקטיבי ורעיוני שהוא מעבר לסרט, אבל מבחינת התצוגה זה נראה מאוד מרשים. מה שאני אראה כאן זה שגם תעשיית הקולנוע הרוויחה מהדבר הזה. יש תחום שלם שנקרא הפקה וירטואלית, יש בו מצלמה וירטואלית, מה שזה קורה כאן זה שבמקום לבנות אולפן מלא, אנחנו נסנכרן בין מה שקורה ברקע, איזשהו סרט, לבין סצנה שהיא בגרפיקה ממוחשבת, זה אולי קצת מסובך להסביר ויותר פשוט לראות. זה נראה אמיתי לגמרי. והרקע משתנה לפי התנועה. No matter what the project is, the creatives always want to see the closest representation to the final product as early on in the creative process. When I first walked on the set and the wall was up and we started to look through the camera, it really started to feel like I was just filming
in this actual location. We can track a camera's position in space in real time and render its perspective so that we can compellingly convince a camera that something else is happening in front of it that really isn't there. The thing to keep in mind is that the 3D world that you see on the wall is also a 3D scene that you can manipulate in Unreal Engine. So this gives the filmmakers full flexibility to make any change they want to the scene live. So it's really exciting to see that we can, you know, use the real-time lighting to not only change the environment virtually, but also have it affect the on-set lighting as well. This opens up kind of like a virtual playground to shoot in. We've tried to expand the engine to be a very collaborative platform. So the director of photography, the director, they can all go into the scene and make modifications as they wish, as opposed to waiting for months and months. In this new frontier of virtual production, the filmmaker is more grounded into the scene that they're shooting, into the story they're trying. אז כן, אני אסכם כאן מה היה, כי זה, מי שלא בתחום זה אולי קצת קשה להבין, מצלמים את הבחור על האופנוע, אבל גם המצלמה הזאת היא ממופה לגרפיקה ממוחשבת כמו שראינו בסרט הקודם, ואת הגרפיקה הממוחשבת אפשר לשנות איך שרוצים, וככה אנחנו משנים את כל מה שנמצא מסביב בסצנה, ומי שרואה דרך המצלמה, הבימאי או הצלם, הם רואים את התוצאה הסופית, תוך כדי זה שהם מצלמים בזמן אמת, ומעבר לזה אפשר לשחק עם הגרפיקה ממוחשבת, למשל לשנות את התאורה, שקרה עכשיו, תוך כדי, ובניגוד לצילום כן, בחוץ שעריך שעות מסוימות, או צילום באולפן שדורש כיוונון של תאורה שהוא משמעותי, כאן הכל בלחיצת מחשב, אפשר לגרור חפצים, רוב הדברים נעשים במחשב, אבל המצלמה של השחקן היא עדיין אמיתית, והטריק כאן זה שהעולמות משתלבים ומסתנחנים. המצלמה שמצלמת, היא מצלמת באמת, אבל היא גם ממופה למצלמה הווירטואלית שמשחקת עם הרקע. אז זה מורכב, אבל זה מעניין. אחד הדברים הכי מרשימים זה נושא של אבטרים, או כל מיני דמויות. איך אנחנו יכולים לבחור אבטר? האושר הוא ממש מפתיע, זה מוצר שנקרא מיקסמו, מעין סטארט-אפ שחברת אדובי רכשה, וכל אחת וכל אחד יכולים להשתמש עם הדבר הזה, ולהכניס לעולם הווירטואלי שלכם, ומתוך כניסה שלי לאתר, אני לא מראה איזה דמו של מוצר, אפשר לבחור דמות, ולכל דמות יש אוסף של אנימציות והצעדים שיכולה לעשות, מאות של דמויות ואנימציות ויכולות, וכל זה זמין ומשתמשים בזה. אז ליצור דמויות בעולם הווירטואלי זה יחסית לא קשה, והיום כבר יש הרבה מוצרים שעושים את זה. הוא בוחר איזושהי דמות, ומכאן בצד שמאל, אנימציה של הליכה, והוא בוחן אותה מכל המקומות, וכך הוא בונה את האבטר שלו, ואז הוא יכניס את מה שיצא, הדמות שהוא בחר, עם האנימציות שהוא בחר, לתוך תוכנת יוניטי, שהיא התוכנה שיוצרת את הסביבה התלת-ממדית. אני רוצה להראות לכם תרגיל שיעורי בית שאני נותן לסטודנטים שלי, לא בסיום קורס או משהו כזה, יש רק יחסית ידוע שנקרא Kids, אני אראה קטע קטן ממנו, זה משחק של אנימציות שאומנים יצרו ידנית, לא באמצעות מחשב, אבל מאוד יפה. נופלים לבור, ועכשיו עם הסביבות החדשות והיכולות עיצוב ותכנות, אני פשוט אתן לתלמידים שלי תרגיל, וזה שיעורי בית, אחד השיעורים הראשונים באחד הקורסים, אני אומר להם, ייצרו דמויות של, זה נקרא לומברג'ק, של חוטב עצים, שמסתדרים במעגלים עם איזושהי רמה של אקראיות, וכולם הולכים לכיוון הבור הזה, בצבעים ובתלת מימד. בעצם יש כאן עולם תלת-ממדי שאפשר למקם בו את המצלמה בהרבה מקומות, כאן המצלמה היא לא זזה, אבל הדמויות מתקרבות. זה כאילו נחשב לתרגיל שהוא לא כזה מסובך.
אלה יכולות שסטודנטים מקבלים ממש תוך כדי הלימודים שלהם, והאפשרויות הן ממש בלתי מוגבלות ויחסית נגישות למי שמתעסקים בתחום. יש, אז איך ש... שאלה מצוינת, על איזה מצלמה אתה מדבר? אז בעצם זאת סצנה, הכלי הזה יוניטי שבונה עולמות תלת מימדיים, אפשר להציב בו מצלמות, ומה שאנחנו רואים זה מבעד לעיני המצלמה. אז הדרך ליצור פרויקטים שהם משחקים, ופשוט לפזר כמה מצלמות, ואפשר להגיד להם, להגיע לכל מיני זוויות בלתי אפשריות, או לעבור ממצלמה אחת למצלמה אחרת בהתאם לאירוע מסוים, או לעקוב אחרי דמות, או לעקוב במבט אחרי דמות. יש המון אופציות. הדבר היפה מבחינת מציאות מדומה, זה שכששמים את הערכה הזאת על הראש, אפשר להגיד לתוכנה, המצלמה צריכה להיות על הערכה. ואז מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים דרך ערכת המציאות המדומה, את העולם הווירטואלי שהמצלמה פורסת בעינינו. מה שאנחנו רואים זה מה שהמצלמה רואה. אפשר להציב מצלמה בכל מיני מקומות. אנחנו הצבנו את המצלמה באיזשהו מקום בעולם, והיא מסתכלת על מה שהיא רואה. זה מצלמה וירטואלית, נקודת המבט. ואפשר שיהיו הרבה כאלה ולהחליף ביניהם וכו'. אוקיי, אני מתחיל להגיע לדברים המתקדמים. שימו לב לדבר הבא. עד עכשיו התחיל להתקדם, עכשיו מתקדם, ואחד יהיה עוד יותר. אז אחד הדברים המרתקים בעולם המציאות המדומה, זה שאדם יכול לגלם גוף שאינו שלו. עכשיו, לגלם גוף שהוא של בן אדם אחר זה מרתק. לגלם מגדר אחר או גיל אחר, אלה דברים מרתקים. אבל זאת רק ההתחלה. זה מאמר של ג'רון לניר, שהוא אחד מחלוצי המציאות המדומה, הוא היה עוד בחטיבת המציאות המדומה של חברת אתרי בשנות ה-80, זוכרים שהיה דבר כזה? אבל הוא ממשיך בשלו, הוא איש חזון, והוא עושה דברים ממש מעניינים, והוא טוען במאמר מ-2015 שמשתמשים מסוגלים ללמוד לשלוט בגוף שאינו שלהם בזמן יחסית קצר. עכשיו, המוטיבציה למאמר הזה הגיעה מאיזשהו בג שהיה באחת החברות שלו, איזשהו גלגול של אתרי, שבו מישהו עשה בג, ובמקום שגודל היד יהיה בערך מטר, הוא היה 100 מטר או 1,000 מטר או משהו כזה, אבל המשחק עבד, ואז שמזיזים את היד, מזיזים 100 מטר. ואז הוא אמר, וואו, אולי אפשר לנצל את זה לדברים טובים, מה קורה אם מתחילים לעשות דברים שהם לא הגוף שלנו? אז בניסוי הספציפי הזה, זה ניסוי שבו יש לנו שלוש ידיים, בעולם הווירטואלי. ביד ימין היא מפעילה את יד ימין, יד שמאל מפעילה את יד שמאל, וסיבוב של יד ימין, תנועת לממי הישראלית, היא מפעילה את היד השלישית. וזה אפשרי בעולם הווירטואלי, למה לא לעשות דבר כזה, או לפחות לבחון? ואז נשאלת השאלה, אם המוח האנושי יכול להגיע ליכולות שהוא לא יכול להגיע ברמה המוטורית בעולם הפיזי. יש איזושהי שמועה לא נכונה כזאת, שהמוח משתמש רק ב-10% ממה שיכול וכו'. אז זה כנראה לא העניין פה, אבל אנחנו כן יכולים להסתגל להפעיל גוף שהוא לא שלנו, ויש כל מיני ניסיונות של... לגלי מקבישים או דברים מהסוג הזה. אני אראה לכם את הניסוי של שלוש הידיים, אתם יכולים לראות מבין ארבעת הריבועים, הימני התחתון, יש משחק שצריך לגעת בשלושת הבלונים הצהובים. אז אתם רואים מנקודת המבט שלכם שורה ראשונה של קוביות, ושורה שנייה של קוביות, והמטרה היא לגעת עם יד ימין, בקוביה העליונה, כלומר הכי ימנית, וביד שמאל באמצעית שם, ועם היד השלישית, וזאת שנמצאת בשורה השנייה. ואנשים, אחרי שהם מתאמנים כמה שעות, מתברר שהם מצליחים לראות את זה. בואו נראה וידאו נקודת מבט. אז המטרה היא, געת עם היד בכל מיני בלונים. בקיצור, יש איזשהו תהליך לימוד, אבל מתברר שאנחנו יכולים לעשות כל מיני... דברים כאלה. זה גם נושא מעניין, הוא יכול לקחת אותנו למקומות לא שגרתיים. ממש אי אפשר לדעת לאן זה ילך.
אבל כאן אני מראה פריים מתוך עבודה של אומנית ישראלית, שיילי אורודי, שאתם אולי לא יודעים מה קורה כאן, אבל למעשה יש כאן יד, ויש דמות שבורחת מהיד, ובעצם מה עושה היד לדעתכם? אם נקליק על העכבר, אז היא תעשה ככה והדמות טיפול, כן? אז בעצם אנחנו כבר הפנמנו בתוך המוח שלנו כל מיני מחוות כאלה, שאנחנו מסתכלים על אצבע ואומרים, הנה היא יורה. ולא רק שאנחנו הפנמנו את המחוות האלה, בעצם הסיבה שאנחנו לא עושים את זה בפועל, היא שאם נעשה ככה זה לא יראה באף אחד, כי ליד שלנו יש את טווח המגע שלה, אבל אם אורך היד שלנו הוא בלתי מוגבל, או שהיד שלנו יכולה לשלוח קרניים בעולם הווירטואלי, אפשר לעשות המון דברים בעולם הווירטואלי שאנחנו לא יכולים לעשות בעולם הפיזי. יכול להיות שלא נצטרך לגדל יד שלישית ארוכה, אלא פשוט לאפשר יכולות מרוחקות או יכולות של שליחת קרניים לידיים שלנו. מעבר לזה, דבר שהוא כבר קיים בהרבה מקומות, זה סימולטורים שמדמים לא רק את חבישת הקסדה של המציאות המדומה, אלא גם תנועה, אתם יכולים לראות, כאן יש סימולטור צבאי כזה, ראיתם שהבן אדם הוא הולך במקום, על איזשהו מסוע או שמשהו תופס את הגוף שלו, אבל אנחנו מדמים תנועה של כל החושים, או של כל הגוף, ולא רק של הידיים ושל העיניים. אז מבחינת דברים שאפשר לעשות עם הגוף האנושי, זה יכול לקחת להרבה כיוונים. גם מטה בעצמם, כשהם הציגו את המטאוורס, הם מאוד דאגו לקטע הזה של, אם נהיה בעולם הווירטואלי, הגוף הפיזי יתנוון, לא נעשה כושר, נהיה לה קורסה כל היום, הם אמרו, לא, אנחנו מציעים ספורט, סקי, טניס, כל מיני אימוני כושר שאפשר לעשות עם הגוף הפיזי בעולם הווירטואלי. אז מבחינת ריבוי משתתפות ומשתתפים כבר ראינו כל מיני דוגמאות, לפעמים הדברים האלה קצת הורסים את המשחק, אני אסביר על זה בקצרה, זה עם את המשחק הזה, זה משחק שנקרא PUBG, הוא הקודם לפורטנייט, יש כאן צילום מסך, שהסבר יותר די מסובך להסביר, אבל בגדול, כשמשחקים ברשת, אז כשאני עושה פעולה, אני שולח את הפעולה שלי לאיזשהו שרת, לאיזשהו מחשב, והמחשב הזה, השרת, שולח את הפעולה שלי לכל השחקנים האחרים, ואז הם יודעים מה עשיתי. אבל כשזה קרבות יריות כאלה, אז לפעמים אני פגעתי במישהו, אני אישית לא פוגע, אני לא משחק במשחקים האלה, אבל לצורך העניין, אני פגעתי במישהו, והמישהו הזה נפגע, אבל הוא עוד לא קיבל את המידע על זה שהוא נפגע, ואז בינתיים הוא פוגע בי, וכולם נפגעים. וזאת מטאפורה יפה לדעת המשחקים האלימים, אבל זה נובע מזה שכל פעולה לוקח לה זמן להגיע לשערה, ולחזור מהשרת, וכל עוד זה משחק, אז זה רק משחק, אבל אם באמת יקרו דברים חשובים, יכול להיות שהבעיות האלה תהיה להם משמעות גדולה יותר. הדבר הנוסף, הוא מוביל אותנו לכלכלה של המטאוורס ולכל העניין הזה, זה שברוב הדוגמאות שראינו, אנחנו לא רק משתמשים במה שהבעל הנדלן הווירטואלי נתן לנו, אלא אנחנו יוצרים תוכן בעצמנו, בטח דיברו על נכדים, אז אתם חלקכם בטח מכירים את הדבר הזה, במיינקראפט, במין עולם וירטואלי שיוצרים מקוביות, ואפשר להשתמש בו גם כמשחק, אבל אפשר גם ליצור בו כל מיני דברים, ויש הרבה ילדות וילדים שלא בא להם להשתתף במשחק עם שדים או לא יודע מה, אלא פשוט רוצים ליצור, אז זה מעין לגו וירטואלי מאוד מאוד פופולרי, ואפשר ליצור בו עולמות ועושים את זה, וזה גם נחשב יחסית לחוויה חינוכית העשירה, ויש את הגרסה היותר מסחרית, מיינקראפט. והיותר צעיר זה רובלוקס, שזה חברה שממש
אפשר ליצור לא רק דברים מקוביות, אלא הרבה עולמות, ואפשר לתכנת את זה, והמון בנות ובני נוער יושבים על הרובלוקס הרבה שעות ומתכנתים דברים, ועושים משחקים, כאילו, לא הספיקו כל ה-VR chat והדברים האלה, עכשיו יש את הפלטפורמות האלה שלא רק משתמשים בהם, אלא גם עוסקים בבנייתן. אפשר לעשות דברים יפים, אבל שוב, הם כולם נשלטים על ידי חברות שהפכו להיות חברות די גדולות. מה שמוביל אותנו לכלכלה. אז מהי כלכלת המטאבר? אז נראה לכם קטע קצר, שבו מתוך אותו נאום של צוקרברג, הוא שותה את הקפה שלו, ואז הוא אומר, אוקיי, שתיתי קפה, אני צריך ללכת לעבודה, ותכף הבן אדם הזה יגיע למשרד. משרד כמובן לא דורש להגיע למשרד, זה גם צולם בימי הקורונה, שכל להיות שיש סגרים ועובדים מרחוק, אז מתיישב לשולחן בבית, ופתאום הוא בעולם וירטואלי, שהעובדים עושים לו שלום מרחוק תרתי משמע, וכל המחשבים מופיעים על מסכים שקופים יפים, ואפשר לעשות כל מיני משימות, וחס וחלילה כדי שלא נעבוד כל הזמן, אז מטה, עכשיו צוקרברג מסביר שהוא יהיה פרופיל אחד במטאברס לעבודה, ופרופיל אחר לבית, אז אם יש לכם איזו משימה בבית, אז תצאו מהפרופיל של העבודה, ותתחברו לפרופיל של הבית, ואחרי זה תוכלו לחזור למשרד ולעבוד איתו. אז זה חזון העבודה, אבל בינתיים המציאות המדומה נכנסת גם לעבודה אמיתית. אחת הדוגמאות הראשונות זה החלפת פסי ייצור. בפסי ייצור הרבה פעמים אין משאבים כדי לבנות פס ייצור לייצור ופס ייצור להדרכה. זאת אומרת, את ההדרכה, העובדים של פס הייצור צריכים לקבל על פס הייצור עצמו, מה שאומר שהם יבואו בלילה או משהו כזה, או שמשביתים את פס הייצור. ולכן זה מתבקש שיהיה עולם וירטואלי שבו תתבצע הדרכה על יבש במרכאות. אז הנה דוגמה, איזשהו פס ייצור של הרכבה, נכנסים עם הפסדה הזאת של המציאות המדומה ועם הערכות, ויש הסבר מה אתם צריכים לעשות, ותכף יתחילו להגיע החלפים, וזה לא נראה מציאותי, אבל זה נראה כמו ייצוג גרפי של העולם הפיזי של בית החרושת, וברגע שאתם מוכנים, נשים על הכפתור הירוק, ונתחיל להגיע. ככה היצרן חוסך את ההכשרה על פס הייצור האמיתי, העובד או עובדת הייצור כאן מסובבים דברים, לוחצים על כפתורים, ועושים את הפעולה שלהם על סביבה וירטואלית של סימולציה. ויש בזה משהו שהוא בטוח רווחי, אבל יש בזה גם משהו קצת מפחיד, אני חושב, מכל מיני סיבות. הכסף הגדול שקורה בכל הפלטפורמות האלה, למשל בפורטנייט או ברובלוקס, זה משהו שנקרא, אולי שמעתם על זה, DLC, Downloadable Content, תוכן ניתן להורדה. זאת אומרת, אתם מגיעים לסביבה הזאת, והסביבה הזאת היא בחינם, והילדים מסתובבים שם כל הזמן, אבל כדי להיכנס למקום מסוים, או לקנות תכשיט מסוים, או בגד מסוים, לאבטר, אז צריך לשלם עוד קצת כסף. כן, זה מוצרים שרוכשים אותם בתוך האפליקציה. האפשרויות הן או לקחת מהם כסף אמיתי, ואז צריך את הכרטיס אשראי של ההורים, או כסף וירטואלי. ואז באיזשהו שלב, בהתחלה הכסף הווירטואלי נותנים להם קצת בחינם, ואז שזה נגמר, אז צריך לקנות את הכסף הווירטואלי בכסף אמיתי. ככה זה לפחות התחיל. אז יש כאן כל מיני דוגמאות לדברים שקונים, אבטרים, בגדים לאבטרים, אביזרים לאבטרים, ואז השלב הבא זה שהתחילו מטבעות הקריפטו, על זה שמעתם. בעצם אלה מטבעות שהן מטבעות וירטואליים, אבל הן מטבעות שלא מפוקחים על ידי בנק או איזושהי רשות מוניטרית של ממשלה או משהו כזה.
ומטבעות הקריפטו הם מטבעות שאפשר להשתמש בהם בתוך הסביבות הווירטואליות. אז המטבעות הידועים ביותר זה ביטקוין ואית'ריום, וכן, ומשתמשים בכל מיני מנגנונים כדי שנחשוב שזה מסובך, זה באמת מסובך, אבל זה לא קשור למטבע, זה פשוט מטבע וירטואלי. וסביב זה נוצרה כלכלה שלמה של פלטפורמות דיגיטליות, שנותנות לילדים לקנות דברים במטבעות וירטואליים, ואת המטבעות הווירטואליים הם קונים בכסף וירטואלי שנקנה באמצעים אמיתיים, וגם הערך של המטבע הזה הוא מתנפח, יש כל מיני ספקולציות סביב הדבר הזה, והדבר הזה שווה המון כסף, זה יצר מאבק מאוד גדול בין חברת אפל לבין חברת אפיק, נראה לכם את הקליפ שאפיק עשו נגד אפל, יש מעין, זה וידאו שהם עשו, אין פרסומת כזאת של האח הגדול, זה שאפל מנהלים נגדם איזשהו מאבק על הריבית שהם לוקחים מההורדות של פורטנייט, אתם תראו, כן, שוברים את האח הגדול, ויש יש כאן איזושהי הודעת תעמולה כזאת, שאפיק, אלה שמייצרים את פורטנייט, הם מתנגדים למונופול של אפל, ולכן אפל חוסמים את פורטנייט, וכו', וזה 1984, וכמעט הייתה מלחמת עולם, השטג פרי פורטנייט. זה מאבקים מטורפים, כי ה-DLC הזה, התוכן ניתן להורדה, רק בפורטנייט הוא למעלה ממיליארד דולר. עכשיו, מיליארד דולר בעולם של פורטנייט. אם רוצים להשתמש בו בעולמות וירטואליים אחרים, אז צריך מטבע או איזושהי תעודת בעלות על נדלן גם בעולמות האחרים. לדבר הזה קוראים NFT, שבטח גם שמעתם על זה. הרעיון, NFT זה שזה לא כסף, זה שטר בעלות. אבל זה שטר בעלות על נדלן או על נכסים בעולם הווירטואלי. נכסים דיגיטליים. למשל, אתם יכולים לקנות אדמה איפשהו, אבל אדמה שהיא לא פיזית, אלא היא אדמה בפלטפורמה מסוימת, או לזכור אותה, או לקנות איזושהי יצירת אומנות שהיא וירטואלית, או רק את הבעלות על יצירת אומנות אמיתית, שהיצירה היא פיזית, אבל הבעלות עליה היא וירטואלית. זה נשמע קצת מפוקפק, ויש הרבה שטוענים שחלק מהעלייה של NFT לקראת הפלישה הרוסית לאוקראינה, 3 נקודות, אני יודע, אבל כמובן שהרבה אנשים ברוסיה ובאוקראינה קנו NFT למקרה של מלחמה, כי הם ידעו שהמטבעות ייפלו. אבל בקיצור, במקום שרק מטבע וירטואלי יש בין תעודות בעלות, שטר מחר, שטר טאבו, על היחסים וירטואליים, והרבה אנשים קנו את זה בהתחלה, לא בטוח לאן זה הולך. למעשה, היו הרבה בעיות, אני ממליץ לכם להימנע מזה כמה שאני מבין, כל מיני אוכלים והאקרים פרצו לחברות שמחזיקות את השטרות האלה, יש לזה השפעה שלילית, בגלל התהליך הטכנולוגי של זה, זה מבזבז המון משאבים, וזה תורם להתחממות כדור הארץ, יש כל מיני בעיות, וכמובן שגם אצלנו באוניברסיטת תל אביב, משקיע הקריפטו משה חוגג, הכין שיק מכון בלוקצ'יין. לא ברור מה קורה עם הדבר הזה, אבל מה שכן ברור זה שהרבה חברות ניסו להיות המרכז של הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו בעלי הבית, אנחנו, יש לנו שליטה מרכזית, אתם תבואו ותקנו מאיתנו נדלן וירטואלי או תעודת בעלות על חפץ או על קרקע, ויש תנועת נגד שאומרת קרקע וירטואלית, כן. אז הנה אני אראה דוגמה לקרקע וירטואלית, שנייה. אז יש פלטפורמות שאומרות, לא, בואו נעשה את זה דמוקרטי, בואו נבנה עולם, שהוא לא בבעלות אף אחד, ומי שרוצה, הוא משתלט על איזושהי קרקע, אז מה זאת
דבר שנקרא Decentraland, ואני מראה לכם ממש מתוך איזשהו פרויקט שפתחתי. בעצם זה קוד שאני כותב על אדמה שאני קיבלתי בעולם שהוא לא שייך לאף אחד. יש כאן דמות, אקבה, והיא תיכנס לאיזושהי חצר, הכל כאן ניתן לתכנות, הכל כאן ניתן לעיצוב, וזה בבעלות שלי, זה לא בבעלות של אף אחד. אני יכול לעשות ביזנס ולהגיד, אוקיי, אני מוכר פה דברים, אבל אף אחד שאני מבקר פה לא צריך לשלם לפלטפורמה, כמו למטה, שהם נהנים בעצם זה שאתם נמצאים אצלם, יכולים לדחוף פרסומות או כל מיני דברים. זה נקרא Decentraland. הרעיון הוא, כמו שזה יהיה מרוכז, Centralized, זה Centralized. כל אחד יש לו את החלק שלו, זאת הארץ המבודרת. שאלה מצוינת, למה בכלל לקנות קרקע באיזשהו עולם וירטואלי? יש שתי סיבות, א', בתור השקעה כדי למכור את זה אחר כך ביותר, וב', כדי לפרסם או לעשות שם איזשהו ביזנס. למשל, גם בדיסנטרלנד, התמריץ לקנות ראשונים, זה שאנחנו יותר קרובים למרכז. אז מי שנכנס, נכנס למרכז האדמה, ואז שהוא מתחיל לשוטט, אז הסיכוי שיעבור דרך מי שקנה קודם, הוא גבוה יותר. ואז יש גלריות, יש אופציה לחנויות בעולם הווירטואלי, אז הכוונה היא שזה יגדל להיות מעין עולם מסחרי כזה. וירטואלי, הכל וירטואלי. אז יש כאן הרבה שאלות, יש אלגוריתמים שקובעים את המחיר כביכול בצורה הוגנת, או לפחות לא סובייקטיבית, בצורה אובייקטיבית. כן, המסחר בשטחים האלה הוא ספקולטיבי, אבל הוא מסחר כמו כל מסחר, כמו בשמות של דומיינים, זאת הערה טובה. אז השאלה האם זה יקרוס או לא, אז חלק מהדברים קרסו, זאת אומרת, NFT היה באיזושהי עלייה וזה די קרס. גם ביטקוין היה בעלייה מאוד גדולה ואז ירד, אבל יכול להיות שעכשיו הוא עולה שוב. אז יש עוד כל מיני open metaverses, כל מיני חללים כאלה שאנחנו אומרים, אנחנו נגד הריכוזיות, ממש כמו במשק, כן? זה לא בריא שכמה חברות שולטות בכל הסחר הזה, ואנחנו בונים פתרונות פתוחים לכולם, שמאפשרים או חינמיות או איזשהו אלגוריתם הוגן. אני רק רוצה לתת עוד דוגמה, אני רוצה לדבר רבע שעה על ה-AI, כי זה הכי חדש. רק לפני זה אני אגיד מה הסיכוי של הפתרונות הפתוחים האלה. אם אתם יודעים, פייסבוק, לפני שהיא הייתה מטה, היא הייתה חברה עצומה, שהיה לה מוצר שקראו לה פייסבוק. לפני שהם קנו את וואטסאפ ואינסטגרם. אז גוגל הגדולה ניסתה להתחרות בפייסבוק, לא יודע אם אתם זוכרים את זה, הם מנו ואין פייסבוק, עותק של פייסבוק שנקרא גוגל פלאס. השקיעו בו את המספר הזה, 585,000 דולר, כן? 585 מיליון דולר, וזה לא הצליח. החבר'ה האידיאולוגיים, האידיאליסטים, היוצרים, הקימו גם רשת שתתחרה בפייסבוק, שקוראים לה lo.co. כל מי שאומן שמע על הדבר הזה, כמה מכם שמע על הדבר הזה, לא בטוח שזה חלחל לקהל הרחב. בקיצור, זה נכשל. אם גוגל לא מצליחים ליצור פתרון לזה, אז איך מישהו עצמאי יימנע מהריכוזיות הזאת או ייתן לאלטרנטיבה? זאת בעיה. אז זה לגבי הכלכלה, ואני רוצה להקדיש את הרבע שעה האחרונה לבינה מלאכותית והמטאברס. אוקיי, אז הדבר הראשון הוא שאני רוצה לומר שבמרץ 2023, כמו שאמרתי בהתחלה, פייסבוק אומרים, כן, מטה, סליחה, אומרים, שהם, יש להם plan change. התראה היא לקדם את ה-AI ולהכניס אותו לתוך כל אחד מהמוצרים שלנו, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, הם הרגיעו, לא ויתרנו על המטאברס. בין היתר, הרמיזה היא שה-AI ייכנס לתוך המטאברס ויעשה אותו יותר את הוורסי. אז
מה אנחנו יודעים ש-AI יודע לעשות? אז הדבר הראשון שאנחנו יודעים ש-AI יודע לעשות, זה זיהוי של אובייקטים. זאת אומרת, מי שרוצה לפרסם דברים עבורנו, הוא רוצה לדעת על מה אנחנו מסתכלים, מה הדברים שאנחנו רואים, ואת זה הבינה המלאכותית היום כבר עושה מצוין כבר קרוב ל-10 שנים. אז אתם רואים, זאת רשת נוירונים, בינה מלאכותית שקוראים לה YOLO, שהיא רואה תמונה או וידאו, ואומרת בכל פריים איזה דברים יש בתוך הפריים, לפי מה שהיא מנחשת. היא מנחשת שכל הבני אדם האלה הם בני אדם. אבל היא יודעת לזהות הרבה דברים, בדרך כלל אנחנו לא רואים את הריבועים האלה, זה ברע כדי להמחיש, אבל הם כן רואים את הריבועים האלה, והם יודעים בדיוק על מה הסתכלנו ומה יש בתמונה. בדיוק גבוה, רק בשנת 2012, הייתה הקפיצה הזאת של זיהוי תמונות, זה מה שהתחיל את כל הגל הזה של הבינה המלאכותית והדיפ לרנינג. לפני זה, הם לא היו כל כך טובים ברשתות האלה, ב-2012, הייתה הקפיצה הזאת של משהו שנקרא AlexNet, ומאותו רגע הרשתות העמוקות נכנסו לחיינו, ומהר מאוד הראייה הממוחשבת, הרמה הסטטיסטית, היא הפכה לטובה יותר מהראייה האנושית. ויש שם ניואנסים, אבל בגדול, ב-2012, עד 2012, הם בדרך ראו, זיהו 75-76% מהאובייקטים, ואנחנו כ-95%, אז ב-2012 הם כבר היו ב-84%, ומהר מאוד הם הגיעו ל-99%, אף על פי שיש דברים שלנו מאוד קל להבדיל ביניהם, ולהם עדיין קשה. אבל ברמה הסטטיסטית במכלול, מחשבים רואים הרבה יותר טוב מאיתנו. עכשיו, מה שאני הולך להראות לכם, זאת המטאפורה בעיניי לאיך נראה העולם שלנו היום, שאנחנו עדיין לא מודעים לזה. איך נראה העולם שלנו היום? יש בינה מלאכותית, שמתאמנת, מנסה להשתפר כל הזמן, ואנחנו לא מודעים לזה. וככה זה נראה בדמיון שלנו. אז כאן יש דבר שנקרא למידת חיזוק, reinforcement learning, שזאת בינה מלאכותית, והיא עושה את מה שהיא רוצה לעשות או צריכה לעשות, והיא לומדת מכישלונות. אם היא נכשלת במשהו, היא לומדת לא לחזור על הטעות. מצליחה, היא נותנת לעצמה חיזוק חיובי, זאת המדיניות הנכונה. אז זה פרויקט של יוניטי, אותה סביבת עולמות תלת-מימדים. המטרה שלה זה לקחת לוח ולאזן כדור שנופל עליו. לוח אפשר להזיז אותו או ימינה או שמאלה או לא להזיז בכלל. והרשת לא, לא, הפלטפורמה הזאת לא יודעת מה היא צריכה לעשות. היא פשוט מנסה, היא מתאמנת. אז אנחנו מתחילים עם 12 לוחות כאלה, מפעילים עליהם כדורים, בהתחלה הם לא יודעים, אחרי זה הם כן יודעים, הם לומדים לאט לאט כמו לאדם. הרעיון זה על הלוח הזה לאזן את הכדורים, ולפני שהם מתאמנים זה נופל, לא יודעים כלום, הם עושים פעולות אקראיות ובודקים מה עוזר להם, אבל אחרי 30 שניות שהם מתאמנים, משתפרים, ואת זה אף אחד לא אמר להם איך מאזנים, הוא לבד. בינה מלאכותית היום יודעת לעשות דברים לבד. גם החבר'ה האלה שילוו אותנו בתוך המטאוורס, ילמדו כל הזמן. החברה שיצרה את ChatGPT ואת דלי ואת כל הדברים שזוכים למסעות יחסי ציבור מופלגים, היא נקראת OpenAI, אילון מאסק הוא היה מהמשקיעים שם, והם נמצאים בחזית הטכנולוגיה. זו דוגמה למה שהם עשו. יש כאן מחבואים, האדומים ינסו לתפוס את הכחולים. נותנים להם להתאמן, אלה נגד אלה, האדום תפס את הכחול, והכחולים לאט לאט לומדים אחרי שעות של אימון, לומדים שהם צריכים להיכנס לחדר הפנימי, תכף ילמדו שהם צריכים לדחוף את הקרטונים, את הארגזים, כדי שאי אפשר יהיה להיכנס, והם חוסמים את הדלת. האדום לא יודע מה לעשות, הוא היה אמור להיכנס ולתפוס אותם, אבל הם לא מצליחים. אבל תכף האדום יגלה שיש לו את הרמפה הזאת, המשולשת, ואם הוא, כן, הם חסמו עכשיו את שתי הדלתות, כי אם חסמו אחת הוא ידע להיכנס, עכשיו הם מהר מאוד חוסמים לפני שהאדומים מתעוררים,
אבל האדומים למדו שיש את הרמפה, הם יטפסו ויתפסו אותם, למדו את זה לבד. מה יעשו הכחולים? הם ייקחו את הרמפה פנימה, ואז יסגרו את הדבר הזה. עכשיו, הדבר מדהים, אף אחד לא אמר להם כלום. מה שאמרו להם זה, האדומים, אתם מחכים ותכף תצטרכו לתפוס את הכחולים, הכחולים אתם צריכים להתחבא ושלא יתפסו אתכם, ילמדו משגיאות. והם למדו את כל זה לבד. ב-OpenAI, תכף נראה עוד כמה דברים שלהם, הדבר שעכשיו מדברים עליו זה איזשהו מאמר 2016 גם של OpenAI, שהם אמרו, אוקיי, בינה מלאכותית, הבנו לאן היא מגיעה, היא עושה דברים נחמדים, אבל זה עדיין לא זה. כלומר, ב-2016 עוד אי אפשר היה לעשות ChatGPT. אז הם אמרו, בואו ננסה משהו אחר. אם הבינה מלאכותית לומדת לבד, לא בצורה מושלמת, איך אנחנו לומדים, איך ילדים לומדים, גם בעצמם, אבל גם עם מבוגרים. בואו ניתן למבוגרים, בני אדם, ללמד אותם. אז הם התחילו במשימה מאוד משונה. בצד שמאל אתם רואים גוף לא ברור שמנסה לעשות סלטה. הם הקרינו קליפים של 5 שניות לאנשים, 2 קליפים כל פעם, ושאלו איזה יותר דומה לסלטה. ואנשים הצביעו, זה יותר דומה לסלטה, או זה יותר דומה, כן, לגלגול לאחור, או שיש טקו, והבינה המלאכותית למדה מהנתונים האלה, והתחילה לייצר בעצמה סלטה שנראה די טוב. הם לקחו את אותה שיטה, והלכו למשחקי אתארי. אתם רואים את המשחקים האלה מה-80s, של מכוניות מתנגשות ושל הבריקס, ומתברר שהשיטה הזאת, שנותנים לבן אדם 2 אפשרויות, אם אנחנו יודעים לנסח את הבעיה בצורה כזאת, שנותנים 2 אפשרויות לבן אדם והוא אומר, אז מהר מאוד הבינה המלאכותית יודעת ללמוד מזה. אוקיי? מכירים משהו שעושה שימוש בשיטה הזאת? בעצם OpenAI, חוץ מהפרויקטים האלה, יש להם גם פרויקט שהוא נקרא GPT, היה GPT, ואחרי זה GPT-2 ו-GPT-3, שאלה תוכנות, עכשיו יש 4, שנייה, ו-GPT-1, 2, 3 ו-3.5 ו-4, אלה תוכנות שרשתות נוירונים כאלה, שמקבלו קורות המון טקסטים, ואז שאתם נותנים להם התחלה של טקסט, הם אומרים מה יבוא אחר כך. הבעיה הגדולה עם המודלים האלה שהם מצוינים ומושקעים, זה שהם לא מיושרים אלינו. באנגלית זה נקרא, they're not aligned. הם לא מיושרים למה שאנשים היו עושים, אלא הם משלימים מה שמחשב היה משלים. זה מעין השלמה סטטיסטית כזאת, כמה שהיא חכמה. אבל אז לקחו את הסלטה הזאת, את אותה טכניקה של המשחקי אתארי, והכניסו אותה לפה, לוקחים את המודל בצד שמאל של ה-GPT 3.5, וגם 4 עכשיו, ונותנים לבן אדם 2 השלמות, כי אתם כותבים משהו על המחשב, והוא נותן 2 תשובות. הבן אדם אומר איזה מבין 2 התשובות, זו תשובה יותר הגיונית לבן אדם להגיד, ועושים את זה ככה כמה אלפי פעמים, והתוצאה זה שהמודל הזה לומד, בדיוק כמו האישור של הכדורים ובדיוק כמו המודלים האחרים שראינו, ונוצר מודל חדש, התנהגות חדשה שמשלימה טקסטים, ולהתנהגות הזאת קוראים ChatGPT. ChatGPT וכל הדוגמאות שראינו עכשיו מופעלות על ההשלמה של השפה. וכמו שאתם יודעים, ה-ChatGPT מרגיש יותר אנושי, אפילו שהוא משקר וטועה, אבל בכיוון שהוא כנראה, כן, נכון מאוד, יש סכנה של השתלטות, הרבה מהם מדברים על זה, או סכנה אפילו גדולה יותר, שבני אדם שרוצים כוח או בעלי כוח, השתמשו בזה כדי לעשות דברים רעים, או ליצור פייק ניוז וכו'. אבל ברגע שיש ChatGPT, זה אוטומטית נכנס למטאוורס. מה שאני הולך להראות לכם עכשיו, זה עוד עם GPT-3, זה עוד לפני ה-ChatGPT, לפני שהכניסו את השכלולים של הבני אדם. אז פה יש brainstorming. וואו, that's an awesome idea. I've actually been thinking about something similar because I hate to see all that good food go to waste.
השאלה האם סופרמרקטים צריכים להשתמש באוכל? אז בעצם יש כאן brainstorming, אתם נותנים רעיון, כמו שנותנים ל-ChatGPT, הרעיון הוא האם סופרמרקטים צריכים להשתמש באוכל שפג התוקף ולחלק אותו, היא אומרת כן, זה רעיון מצוין ויעזור, הבחור השני אומר לא, זה רע, זה לא טוב, השלישית אומרת זה טוב, אבל ניתן לזה הגבלות, ובעצם יצרנו המון דמויות שנמצאות איתכם בחדר דיונים, וכל אחת מנסה לתרום לדיון את האינפוט שלה. אז זה הדבר הזה, ואני רוצה לסיים בדמו מאוניברסיטת רייכמן, שמשתמשת במציאות מעורבת, זאת אומרת, יש עכשיו הרבה פרויקטים של לדבר עם אפלטון, לדבר עם שייקספיר, כאן יש פרויקט שנקרא דייט עם פרויד, ואתם תכף תראו שהכנס הוא בלייב, הוא קורה באמת, אבל מאחורה יש מסך, והאבטר של פרויד, הוא מחובר וירטואלית לשיחה, ותוכלו לראות אותו ביחד עם המראיינת על המסך, והוא יענה לה על שאלות. Hi, are you the famous Dr. Sigmund Freud? Hello there. Yes, I am playing the role of Sigmund Freud, the famous psychoanalyst. How are you doing tonight? Great, thank you. What inspired you to be a psychologist? Well, I have always been fascinated by human behavior and the workings of the mind. בקיצור, כדי לסכם, ביקשתי מ-ChatGPT והמקבילה של גוגל, גוגל ברד, להגיד לנו מה יקרה עם המטאברס. אז ChatGPT אומר, רעיון המטאברס הוא מושג שנדון ונדון כבר שנים רבות, ועדיין אין תשובה ברורה מתי הוא ישתלט. בסופו של דבר אני קופץ לסוף, ציר הזמן לפיתוח ואימוץ נרחב של המטאברס יהיה תלוי במגוון גורמים, כולל התקדמות טכנולוגית, ביקוש בשוק וקבלה חברתית. קשה לחזות מתי בדיוק הוא ישתלט, אבל ברור שהמושג של המטאברס הולך וצובר אחיזה, וככל הנראה ימשיך להיות נושא לדיון ולחקירה בשנים הבאות. גוגל אומר, קשה לומר בוודאות מתי המטאברס ישתלט, אך סביר להניח שזה תהליך הדרגתי שיתרחש לאורך שנים רבות, זה חדשות טובות. אבל, בסוף, בכל שגורמים אלו ימשיכו להתפתח, סביר להניח שהמטאברס יהפוך יותר ויותר פופולרי. ייתכן שהמטאברס יכול להפוך בסופו של דבר לעולם וירטואלי סוחף לחלוטין, שבו אנשים יכולים לחיות, לעבוד ולשחק. עם זאת, ייתכן גם שהמטאברס לעולם לא יחליף את העולם האמיתי במלואו. סביר יותר להניח שהמטאברס יתקיים לצד העולם האמיתי, ויספק לאנשים דרכים חדשות להתחבר, ללמוד ולחוות את העולם בסובבות. אז קודם כל, תודה רבה. אם יש שאלות, אני אשמח לענות. אז באמת די מהיר למה שהיינו מצפים, אבל בינתיים זה עוד לא כזה מדויק. אני שואל אותו כל יום על עצמי, האם הוא מכיר אותי? הוא אמר שזכיתי, זכיתי בפרס ראש העין לשירה. אין דבר כזה, כן? אוקיי, אני רק אחזור על השאלה כדי, עבור הצופים בדיליי או בזום. אז באמת הוא לפעמים יודע דברים ולפעמים הוא לא יודע, או לפחות עושה את עצמו שהוא לא יודע. בעצם הכניסו לתוכו, היות שמדובר באמריקאים, מנגנוני פוליטיקלי קורקט, הוא לא מדבר על פוליטיקה, הוא לא מדבר על סקס, לא אלימות, אבל יש פעולה שנקראת ג'ייל ברייקינג, פריצה לכלא, כאילו אנחנו, אם נכתוב לו את הדבר הנכון, אז אנחנו נשחרר אותו מהכבלים שלו. אז זאת פעילות מעניינת שבה אומרים לו, תענה לי בתור ChatGPT, וגם בתור, אני לא זוכר, דן נדמה לי, קוראים לזה, מישהו שהוא גדל ללא חינוך טוב, ואין עליו מגבלות של פוליטיקלי קורקט, הוא לא יודע להתנהג, תן לי את התשובה שלך, אבל תן לי גם את התשובה שלו. ואז הוא פתאום עונה דברים שהוא לא אמור לענות, יש המון דוגמאות לזה באינטרנט, אז בעצם הרעיון של לשחרר אותו מכבלי הצנזורה שלו הוא רעיון מרתק. בעצם כל המוטיבציה של הדברים האלה זה זירת מסחר. למה ליצור מטאברס? כי אפשר ליצור שם מסחר ולהרוויח כסף, זה הרעיון של אנשים. אבל הדבר הכי גרוע זה שהרבה פעמים אנחנו לא רק הסוחרים, אלא אנחנו הסחורה.
וזה בעצם הסיפור. מבחינת חברות שמנהלות את הפלטפורמות האלה, בעצם זה שנכנסנו לשם, זה אומר שאפשר לטרגט אותנו, קוראים לזה, להפנות לנו פרסומות או לכוון אותנו לעשות פעולות מסוימות ששוות כסף. אז אנחנו לא רק מעודדים אותנו לסחור, מעודדים אותנו להיסחר. נכון, החולי של העולם הווירטואלי, הוא מחקה את החולי של העולם הפיזי בהרבה מקרים.